את הספינה הזאת, דברים טובים קורים, וכמובן מוניק ריד, עונה פנטסטית, כמו שאת אמרת בפתיח, שוב, המספרים מדברים בעד עצמם, גרדית, שלוש, שלוש וחצי כזאת, מתאימה בדיוק לליגה שלנו במימדים שלה, מוכשרת מאוד, מצליחה להוביל את פתח תקווה באמת לעונה חלומית, אפשר לקרוא לזה, ברוק מקווה שזה ימשיך ככה, מוכשרת מאוד, אתלטית, כליה טובה, יהיה מאוד מעניין המאצ'אפ בינה לבין גרי היום, שתי גרדיות מסיביות, גדולות, חזקות, מניחה שהם ישמרו אחת על השנייה, ולריד מעבר ל... Damn, Missy Mari got me.